הבוקר פורסם הלוגו הרשמי של אירוויזיון 2019 שהתקיים בתל אביב. הלוגו מורכב משלושה משולשים אשר מתאחדים ירדיו ויוצרים כוכב מוזהב. בכאן מסבירים שהמשולש הוא סמל לאיחוד ויצירתיות. כאשר המשולשים מתחברים הם הופכים לישות אחת המשקפת את השמיים האינסופיים, בדיוק כפי שכוכבי העתיד התאחדו בתל אביב במהלך חודש מאי כדי להשתתף באירוויזיון הקרוב. המשולש בלוגו העיקרי יהיה בצבע הכחול. הלוגו ילווה כל מדינה מיד לפני עלייתה לבמה, ובכל פעם ישנה הלוגו את צבעיו בהתאם לצבעי הדגל של המדינה שתעלה לבמה. בנוסף, תאגיד השידור אישר שמחירת הכרטיסים תחל בסוף החודש על ידי לאן. יישארו מעודכנים.